אנחנו קוראים בספר זוהר לעם, פרשת ויקהל, באות שכ"א. ניתן לצפות בשידורנו באתר קבלה לעם, ניתן לשאול גם שאלות באתר קבלה לעם. שאלות נבחרות הקשורות לחומר הנלמד תישאלנה במהלך השיעור. ספר זוהר לעם, פרשת ויקהל, אות שכ"א. חוכמה, נקודה הילה, משתוקקת אליהן ומתקשטת בהן באורה. שהנשמות שעלו אליה נעשות בה למן. אז הלביש קנאה צדיק אחד עליון, יסוד דעולם היצירה, ומסתכל באור ויופי של נקודה הזו ובתיקוניה, ואוחז בה ומעלה אותה אליו ליצירה, ומאיר אור באור, אור החסדים שביסוד, מאיר באור החוכמה שבנקודה. ונעשו אחד, שמתחברים. כל צבאות השמיים פותחים ואומרים בשעה ההיא, אשריכם צדיקים שומרי התורה, אשריכם שאתם עוסקים בתורה, כי שמחת אדונכם הוא בכם, כי עטרת אדונכם מתעטר בכם, כי הם שגרמו לזיווג ההוא. ונאמר, אז הלביש קנאה צדיק אחד עליון, שאז האהבה בתכלית השלמות. כי כל האוהב ואין הקנאה קשורה עמו, אהבתו אינה אהבה. ומהות הקנאה שלא יאחזו בה החיצוניים, מחמת חיסרון של חסדים. שכ"ב. אז כיוון שמאירים אור באור, אור החסדים באור החוכמה, בית האורות מתחברים יחד ומאירים. אחר כך, אלו צבעים, האורות של הזיווג הזה, יורדים ומסתכלים להשתעשע באלו נשמות הצדיקים, שעלו למן, ומתקנים אותם שיתעטרו למעלה, ועל זה כתוב, עין לא ראתה אלוקים זולתך. יעשה למחכה לו. שכ"ג. כתוב, ודמות על ראשי החיה רקיע, כעין הקרח הנורא נטוי על ראשיהם מלמעלה. אבל יש רקיע ויש רקיע. רקיע שלמטה, הפרסה שבמקום החזה דזרנפין, עומד על דלת חיות שבמלכות. מיכאל, גבריאל, רפאל, נוריאל. ומרקיע הזה, פרסה דזרנפין, מתפשטת ושורה צורת נוקבה, מלכות, באחורי הזכר, זרנפין. וזהו, כמו שכתוב, וראית את אחוריי, המלכות באחורי זרנפין, כמו שכתוב, אחור וקדם צרתני. שרומז על זרנפין ומלכות. שזרנפין הוא קדם, ומלכות היא אחור. וכתוב, ויקח אחת מצלעותיו, שרומז על זרנפין, ומלכות שהיו תחילה שני פרצופים, אחור וקדם, ונוסרו. שעל זה רומז הכתוב, ויקח אחת מצלעותיו. שכ"ד. הרקיע שלמעלה, הפרסה, שבמקום החזה דבינה, ישסות, עומד על חיות עליונות, חגת דזרנפין, ומשם, מהרקיע הזה, מתפשטת ושורה צורת זכר אחד, עליון על הנוקבה, זרנפין. ואלו שני רקיעים, אחד נקרא קצה השמיים, הפרסה שבמקום החזה דזרנפין, שהיא קצה וסיום של זרנפין, הנקרא שמיים. ואחד נקרא מקצה השמיים, הפרסה שבחזה דבינה, שמשם מתחיל זרנפין, הנקרא שמיים. שכתוב, ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים, ראשי החיה שלמטה, במלכות, הם דלת חיות, אורות עליונים,
על אלו דלת אותיות הרשומות בדלת פתחים אלו שבגן עדן. ודלת חיות אלו הם דלת מלאכים. ונודע שרקיע פירושו סיום החדש, שנקבע באמצע המדרגה מחמת שעלתה המלכות של כל מדרגה לבינה של כל מדרגה. וסיום הזה נקרא גם כן פרסה שבתוך מאי, העומדת באמצע התפארת, בינה דגוף, במקום החזה, באמצע המדרגה, ושם מסיימת המדרגה. ופרסה זו כוללת בתוכה ג' ספירות, חצי תפארת ונאי, בינה ותום שנפלו מכל מדרגה למדרגה שמתחתיה. ועל כן כל תחתון מלביש ג' ספירות נהי דעליון, כי נפלו למקומו מחמת הסיום שנקבע במקום הפרסה. וזה שזרנפין מלביש מפרסה שבאמצע ישסות ולמטה, חצי תפארת ונהי שלהם, להיותם בחינת בינה ותפארת ומלכות די ישסות, שנפלו למקומו. שמחמת אין היעדר ברוחני, נשארו שם בקביעות. ועל דרך זה, המלכות מלבישה מפרסה שבאמצע זרענפין ולמטה, כלומר חצי תפארת ונהי שלו, שנפלו מזרענפין למקומה. ונמצא שזרענפין מתחיל ברקיע דישסות, שהיא הפרסה שבאמצע שלו, והוא רקיע העליון, ומסתיים ברקיע של עצמו. הפרסה שבאמצעו של זרנפין, כי משם ולמטה הוא מלובש במלכות, וזה נקרא רקיע התחתון. כמו שכתוב, ולמקצה השמיים עד קצה השמיים, אשר ולמקצה השמיים היא רקיע דישסות, שמשם מתחיל זרנפין, הנקרא שמיים, וקצה השמיים הוא רקיע של זרנפין, ששם הוא מסתיים. שנחפה. והרי נאמר, שעדן שלמטה היא בארץ, והגן מקבל מעדן שלמטה. ואיך נאמר כאן, שהגן מקבל מארבע חיות? אלא הכל הוא בסוד, הוא סוד עליון. כי נקודה, מלכות דאצילות, כמו שיש לה חלק למעלה באצילות, כך יש לה חלק למטה בארץ. כמו שהיא חלק העשירי באצילות, כך היא חלק העשירי בארץ, הגן. והגן שלמטה הוא חלק הנקודה הזו שבארץ, להשתעשע ברוחות הצדיקים בארץ, ונהנית מכל הצדדים, למעלה ולמטה. למעלה נהנית מצדיק, יסוד זרנפין. למטה נהנית מפריו של הצדיק, שהם הנשמות של הצדיקים, הנולדות מיסוד זרנפין. ולא נמצא שעשוע למעלה ולמטה אל המלכות, אלא בצדיק. כי פריו נחשבים גם כן לצדיק כמוהו. ועל כן, כמו שמלכות שלמעלה רוכבת על דלת חיות, כך המלכות שלמטה, הגן, מקבלת מדלת חיות. והגן הזה נמשך מנקודה שנקראת עדן, כמו מלכות שלמעלה, כי נבחנת לחוכמת התאה, משום שנמשכת מעדן העליון. כך הגן, שהיא מלכות שלמטה, נמשכת מעדן התחתון, באופן שמקבל משניהם, אלא דלת חיות הן מעצם המלכות, ועדן הוא אור העליון, הנמשך למלכות, הן למעלה והן למטה. שין חפב.
ראשי החיה אלו הן ד' ראשי פנים. א', אריה, כמו שכתוב, ופני אריה אל הימין, חסד, מיכאל. ב', שור, כמו שכתוב, ופני שור מהשמאל, גבורה, גבריאל. ג', נשר, כמו שכתוב, ופני נשר לארבעתן, תפארת, רפאל. ד', אדם, כלל הכל, כמו שכתוב, ודמות פניהם פני אדם, מלכות המקבלת מכולם, נוריאל. ומבחינה אחרת, מיכאל לימין, אריה, גבריאל משמאל, שור, ואוריאל באמצע, תפארת, ורפאל פני אדם. ואלו הן ארבע ראשי החיות הנושאות את כיסא הקדוש המלכות, ומשום המסע שלהם הם מזיעים, ומהזיעה ההיא של המסע שלהם נעשה הנהר דינור. הכיסא הקדוש המלכות חוכמת התאה, שעל ידי ארבע החיות הנושאות אותה מתגלה החוכמה שבה, שזה המסע שהחיות נושאות, ואין גילוי החוכמה אלא רק בגילוי הדינים דנקודת השורוק. וגילוי הדינים אלו הם הזיעה של החיות מחמת המסע שלהם, מחמת גילוי החוכמה, ומדינים אלו התהווה הנהר דינור. שכ"ז. וכשעולות הנשמות הן רוחצות בנהר דינור ההוא, ועולות לקורבן, ואינן נשרפות אלא מתרחצות, כמו שהסלמנדרה שעושים ממנה לבוש, ומתוך שהיא נולדה מאש, לא נרחץ לבוש ההוא אלא מאש. האש אוכלת הזוהמה שבו, והלבוש נרחץ. אף הנשמה שהיא מאש, שנלקחת מכיסא הקדוש, מלכות, שכתוב בה בדניאל, כיסאו היה ניצוצות של אש, בזמן שצריכה להתרחץ מהזוהמה שבה, עוברת באש ונרחצת. והאש אוכלת כל זוהמה ההיא שבנשמה, והנשמה נרחצת ומתלבנת. שכ"ח. האם יש בזה עונש לנשמה, שהרי היא רק מתרחצת? אוי לנשמה הסובלת אש זרה, אף על פי שהיא מתלבנת בזה, אבל כשהזוהמה מתרבה עליה, אוי לנשמה שסובלת עונש ההוא, כי הזוהמה ההיא מתלבנת באש פעמיים. שכ"ט. פעם ראשונה, אחר שקיבל עונש הגוף, הולכת הנשמה ולוקחת אותה, ומכניסים אותה במקום שנקרא בן הינום. ונקרא בן הינום, משום שמקום אחד יש בגהנום, ששם נצרפות הנשמות במצרף להתלבן, מטרם שנכנסות בגן עדן, ושני מלאכים שליחים מוכנים בגן עדן, ועומדים בשער וצובחים אל הממונים שעל המקום ההוא שבגיהנום, שיקבלו הנשמה היא. שלמד. הנשמה מטרם שמתלבנת באש, השליחים צובחים אל הממונים ואומרים, הינום. ובזמן שמתלבנת, יוצאים הממונים עמה מהמקום ההוא, ומעמידים אותה בפתח גן עדן, ששם עומדים אותם השליחים, והממונים אומרים לשליחים, הינום. כלומר, הנה אלו הנשמות אשר התלבנו. אז מכניסים הנשמה ההיא לגן עדן. ולפיכך נקרא אותו המקום שבגיהנום בן הינום. שין למד א'.
וכמה הנשמה שבורה מהשבירה של התלבנות בגהנום, כי היא שבירה מאש תחתונה, ואף על פי שיורדת מלמעלה מנהר דינור, אבל כיוון שמגיעה לארץ למטה, נעשית אש שאינה דקה, והנשמה נענשה בה ונשברת. אז הקדוש ברוך הוא מוציא השמש, אור עליון, המאיר מאלו דלת הפתחים, המאירים ברקיע שעל גן עדן. הוא מגיע לנשמה ומתרפא. כמו שכתוב, וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. שין למד בית. פעם שנייה הנשמה מתלבנת באש, אחר שישבה בגן עדן התחתון כמה שישבה, אשר עד עתה עוד לא נפרדה מכל הדברים שבמראה עולם הזה, וכשמעלים אותה למעלה לגן עדן העליון, צריכה להיפרד מכל מראה ומכל דבר שלמטה, ועל כן מעבירים אותה בנהר דינור. אז הנשמה מתלבנת בו מכל וכל, ויוצאת ונראית לפני ריבון העולם, כשהיא ברורה מכל הצדדים. כיוון שהסתכלה באור הזה, מתרפאת ונשלמת מכל. ואז עומדות נשמות אלו בלבושים ומתעטרים לפני ריבונם, אשרי חלקם של הצדיקים בעולם הזה ובעולם הבא. שין למד גימל. ואלו הנשמות שבגן עדן התחתון משוטטות בכל ראשי חודשים ושבתות, ועולות עד מקום שנקרא חומות ירושלים, חיצוניות המלכות דאצילות, ששם כמה ממונים ומרכבות השומרים חומות האלו, כמו שכתוב, על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים, ועולות עד מקום ההוא, ואינן נכנסות לפנים המלכות עד שמתלבנות, ושם הן משתחוות ושמחות מאור וחוזרות לגן עדן התחתון. שין למד דלד. יוצאות מגן עדן ומשוטטות בעולם, ורואות באלו גופות של הרשעים בעונש ההוא שלהם, כמו שכתוב, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות, ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר, לכל שאר הגופות שמסביב להם. ואחר כך משוטטות ומסתכלות בבעלי מכאובים וחולים, ואלו שסובלים על ייחוד אדונם, חוזרות לגן עדן ואומרות למשיח שבגן עדן. שין למד ה. בשעה שאומרים למשיח צערם של ישראל בגלותם, ואלו הרשעים שבהם שאינם מסתכלים לדעת ריבונם, הוא מרים קולו ובוכה על אלו הרשעים שבהם, כמו שכתוב, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מאבונותינו. חוזרות הנשמות ועומדות במקומם. שין למדבב. בגן עדן יש היכל החולים. אז משיח נכנס בהיכל ההוא וקורא כל המחלות וכל המכאובים וכל היסורים של ישראל שיבואו עליו, וכולם באים עליו, ולולא שהוא מקל מעל ישראל ולוקח אותם עליו, לא היה אדם שיכול לסבול יסוריהם של ישראל על עונשי התורה. כמו שכתוב, אכן חוליינו, חוליינו, אכן חוליינו, הוא נסו ומכאובנו סבלם. שין למד זין. משום שאין מספר אל היסורים שעומדים על האדם,
בכל יום מעונשי התורה, וכולם ירדו לעולם בשעה שניתנה התורה, וכשישראל היו בארץ הקדושה, באלו עבודות והקורבנות שהיו עושים, היו מעבירים כל אלו המחלות והיסורים מן העולם, עתה משיח מעביר אותה מן העולם. עד שנפטר האדם מעולם הזה ומקבל עונשו, ואם העוונות מרובים, מכניסים אותם בתוך הגיהנום, באלו מדורים תחתונים האחרים, ומקבלים שם עונש גדול מרוב הזוהמה אשר בנשמה. אז מדליקים יותר אש שתאכל הזוהמה ההיא. שין למדחה. אשרי הם השומרים מצוות התורה, כי נקודה הקדושה, מלכות, רוצה להשתעשע למעלה במקומה, ולמטה בגן עדן. כשהנקודה רוצה להשתעשע למטה בגן עדן, עם נשמות הצדיקים, היא כאם השמחה על בניה, ומשתעשעת בהם. אף כך, בחצות לילה, היא יורדת לגן עדן, ומשתעשעת בהם. מה שאומר לנו זוהר הוא פשוט מעביר אותנו ממצב למצב, בתנאי שהנשמה עושה פעולות נכונות בזמן, זאת אומרת מיד בתגובה הנכונה, ואז הוא מראה לנו אותם סדרת המצבים שאנחנו צריכים לעבור בתיקון שלנו. כך זה בעצם התהליך שהוא מראה לנו. נשמה עולה, נשמה יורדת, ונשמה עושה כך, נשמה עושה כך. צריכים להבין ששום דבר לא נעשה אלא בהקדם של אותו האדם שמשתדל לבצע בכל כוחו פעולות הנדרשות, ומתוך פעולות הנדרשות מה שהוא מרגיש בפנים שעובר בו, זה מה שכתוב. אז הוא צריך לראות לפי הספר האם בדיוק עובר אותם השלבים מה שהזוהר מספר. אבל זה הכל כתוצאה מהעבודה שלו בכלים, במסכים, בבירורים, בזיווגי דעקה וכן הלאה. כן? אז מקבל כזאת מקבל כל מיני צורות המשפיע, שצורות המשפיע שהן נבנות על פני צורות הקבלה, הן מביאות לו כל הצורות האלו דמות המציאות העליונה, שגם היא לא קיימת. אלא בסך הכל כך, עד גמר התיקון, אנחנו יכולים לגלות את המציאות שבנויה משניהם, מהאור והחושך. וודאי שלראות בדברים האלו, הגיהנום, גן עדן, עליות, ירידות, זה מצבים הכרחיים שכל אחד צריך לעבור. וכולם עוברים אותם המצבים. האמת שרק כל אחד מרגיש אותם כמו שאנחנו נמצאים באותו עולם, נגיד. וכל אחד מרגיש אותו אחרת, לפי התכונות, לפי השורשים שלו. כן. ג'ון מדטרויט, והאמת שגם ישראל וגם יפן, שאלה בכיוון של, זה נראה כאילו אני לא יכול להתמקד ולעשות מאמצים לקראת הזוהר, אלא אם כן אני מאמין באמונה עיוורת שזה משפיע ומשנה אותי. האם זאת אמונה עיוורת שאני צריך בתקופת ההכנה תוך כדי קריאת הזוהר? אנא תקן את הגישה שלי. שאנחנו מתחילים בעולם הרוחני איכשהו להתקשר לעולם הרוחני, לבורא, למישור איפה שאנחנו אומרים רוחניות שם, איזה קשר הפנימי בינינו ובין איזה גורם העליון, אנחנו מבולבלים,
כי יש לנו כאן מי שולט. שאלה, מי השולט? אני או הוא, או יחד, באיזה צורה, ומי תלוי כל המצב, האם צריך לחכות שזה ישתנה ממנו, אז אני יושב ומחכה, ואפילו שסובל, אבל מה לעשות? או שאני צריך להפעיל את עצמי, אז בכל זאת אני מפעיל את עצמי ותולע הכל בו, איך זה יכול להיות? הדבר והיפוכו, בכל מצב, בכל פנייה, זו בעיה שלנו, שאנחנו עדיין לא מסודרים בזה. זה בדיוק זה בדיוק תחילת ההתפתחות, כמו שמאברהם יוצא יצחק. מה זה נקרא אברהם שהופך להיות ליצחק? למדרגה השנייה. שאברהם, זאת אומרת, האדם שכאילו מוכן ללכת והכל, ואומרים לו, אתה צריך לשחוט את העתיד שלך. ויצחק יקרא לך זרע, ותעלה אותו לעולה ותשחוט אותו, כן? זאת אומרת, אתה רוצה מדרגה הבאה, הזרע שלך, ההתפתחות שלך והכל, תשחוט אותה. לא יהיה לך שום דבר. איך יכול להיות? זאת אומרת, איך אני יכול מבפנים להבין ולהרגיש שאם אני שוחט את העתיד שלי, מבטל אותו ומבטר עליו, אפילו שהביאו לי עכשיו לא יודע מה. רק אז, אם אני מוכן מבפנים, כך להתייחס לחיים שלי, למציאות, לכל מה שיהיה לי, רק אז אני עולה למדרגה הבאה. אז איפה היגיון? אנחנו נמצאים כולם בפחדים, בחרדות על העתיד, ומה יקרה בעוד רגע, ואיך אני אהיה ככה וכך, ועוד מעט אני מת, ומה אחר כך אני נעלם, מה כל החיים שלי, מה... אדם נמצא כל הזמן עם הבעיה של העתיד. לרגע הבא ובכלל. כן? והרוחניות, שלב הראשון, ההכרחי, שאת העתיד אתה פשוט מתפטר ממנו. אין עתיד. זה גם שייך להרגשת הזמן והרגשת המציאות ותהליך של הזמנים. אין דבר כזה. אתה חייב כאן לעבור למימד אחר לגמרי, למעלה מהזמן. למעלה מהעתיד. שאתה לא עושה למען משהו שיש סיבה ומסובב לפי השכל שלך. זה מאוד מאוד לא... זה אי אפשר כאילו. וזו תרגיל הכי קשה. הכי קשה. כי הוא בעצם גורם לאדם להתנתק קצת מהעולם הזה. לאותו אוויר שבין שמיים לארץ. נו, אז קריאת הזוהר היא לאט לאט מביאה את האדם, לאט, היא כל הזמן עובדת, פועלת, אבל מביאה את האדם למצב שנעשים בו כאלו הכנות שהוא מצד אחד מאוד דואג לעתיד. כי איך אפשר לעשות איזו פעולה אם היא לא מכוונת למשהו? כן? ומצד שני, מוכן לפתור את עצמו בכלל ממושג הזה. לא שאני אקבל משהו, יהיה לי מזה משהו, אלא להתפטר מזה שבכלל קיים דבר כזה כעתיד, כזמן. זה עבודה של האור. ונעבור לחלק הבא. נעבור לחלק הבא של השיעור מספר תלמוד עשר הספירות.